טוב שיש. רדיו 106. קבל. בואו נרגע עם שיר מקורי. שיר מתוך תקליט מקורי, זהו שיר שכתבו עבורי אברהם לוי וגבי דהן, שורשי. היכן הם שורשי אם תשאלי לי, אם צעירים אינם היום או עתיקים, עוד ירוקים השורשים אנא הביני, אך עתיקים הם מאוד גם מוצקים. גם לא חקרתי בספרים ולא דרשתי, על אם הדרך לא מצאתי כל סימה, ורק דבר אחד קטן פתאום הרגשתי, שהם צומחים היטב וזהו זה הזמן. שורשים דרכי אבות, שורשים כל השבטים, כל שירי דוד עכשיו הם שורשים. שורשי משלי שלמה, שורשי בנביאים, שורשי בירושלים נסרים. היכן הם שורשי אם תשאליני, אם צעירים הינם היום או עתיקים, עוד ירוקים השורשים, התאמיני, אך עתיקים הם מאוד גם מוצקים, והם תבועים היטב באדמותייך, בהר, בעמק, במרחב ובמדבר, והם שותים בצימונם דוד עכשיו הם שורשים. שורשי משלי שלמה, שורשי בנביאים, שורשי בירושלים נצרים. שורשי אם תשאליני, אם צעירים אינם היום או עתיקים. חג אורים שמח, ערב טוב, רדיו קול אדומים 106 FM משודר אליכם ממתנס מעלה אדומים בחסות כל ישראל, www.kolladumim.com, זוהי הכתובת שלנו, אפשר למצוא אותנו גם בפייסבוק, על הפיקוח הטכני כמו תמיד פרלה בובליק, אנוכי נחמה ציון, ואיתנו כאן באולפן מודה ומתוודה, מתרגשת, ראובן ארז. ראובן, אתה יודע מה, אני, קודם כל אני מאוד שמחה שאתה בחרת את השירים, כי אני מודה, הבחירה הייתה כאן כל כך קשה. אתה הגעת אלינו ישר מהמופע דרך השירים. כן. שמספרו כמה כבר? 1,600 הצגות. קודם כל חג שמח לכולם. חג שמח.
חשוב להגיד שאנחנו מתרגשים לא פחות. בהחלט, גם איתנו כאן... דובה לאיציק. דובה הוא גיטריסט שלי שמופיע איתי כבר מעל 20 שנה, ואנחנו חברים טובים. לגמרי. אז בואו תספר לנו קצת על המופע דרך השירים, שככה אין לך רגע דל. דרך השירים זה מופע שכמו שאמרתי עשה כבר 1600 הצגות, הוא מספר על הזמר העברי בהיבט האישי שלי. אני במהלך המופע מעביר את הקהל חוויה של חוויה נוסטלגית עם קריצה קצת למה היה פעם ומה היום. זאת אומרת, איך נראינו פעם מבחינה תרבותית ואיך אנחנו היום. ואני מספר כל מיני בדיחות וחיקויים ועובר דרך השירים. זאת אומרת, זה בעצם שילוב תיאטרלי. זה שילוב, כן, זה מופע מוזיקלי, מופע מוזיקלי בידורי. אוקיי. בהחלט. והחומרים... החומרים, חלק קטן מהשירים שם הם חומרים מקוריים. זה שיר שאני פותח איתו ומסיים את הערב. זה שיר שנקרא אור חדש, שבמקור הוא נקרא תהפוכות, אחר כך החלפנו אותו לאור חדש, כי הוא הפך להיות להיט בקרב רקדני העם. ושם קראו לזה אור חדש, לריקוד קראו אור חדש. אז אימצתי את הרעיון. אני פותח ומסיים עם השיר הזה, זה שיר שהוא ממש... האמת היא, זה מתאים לנו גם לערב, אנחנו בחג האורים. נכון, אז אור חדש. זה שאתה עכשיו מאיר את פנינו ואת ליבנו כאן באולפן, אין ספק, נכון פרלה? ובשביל זה מסעתי 100 קילומטר. כן, לכבוד לנו ולעונג. יש פה גם קאברים, נכון, שאתה עשית? וכן, וכמובן שורשי נמצא במופע, ויש גם קאברים. שאנחנו עושים את זה בהגשה אישית. את יודעת, חלונות הגבוהים, אני מספר על התקופה, ואני מדבר על הלהקות הצבאיות, כי אני בוגר להקת פיקוד דרום. פיקוד דרום, בהחלט. אז אני מדבר על הלהקות הצבאיות, ואני שר שיר שהקהל שר איתי את שלווה מתוך הלהקות הצבאיות. ואני מספר כמה סיפורים שקרו לי בצבא לפני שנכנסתי ללהקה צבאית, שהיה לי ממקף צמוד וכולי וכולי. מבדר את הקהל גם, ונוגע בכברת, בתקופה שכברת עשתה את הקריירה הגדולה שלהם. למעשה, אני נוגע בדברים שגדלתי עליהם, ששמה כי בה ספגתי, אני ספגתי את השירה הישראלית. שנות ה-70, ה-80. 70, 80, בדיוק, ארצי, אריק איינשטיין, יוסי בנאי, שייקה אופיר, הגשש החיוור, שלום חנוך, לגמרי, לגמרי. הם היו המודל שלי, זאת אומרת, משם שאהבתי את האהבה שלי לארץ ישראל. יש איזו צביטה בלב שהיום זה אחרת, נכון? היום עזבי זה שירים לירים, כל מילה לירה, נו. אהבתי. עכשיו, יש פה איזה קאבר שאני גם באמת לא אוותר לך עליו, אנחנו נגיע לשיר הזה של רק על עצמי, והוא עשה את זה מדהים. כן, עשיתי את זה לפני 10 שנים. אני לא ויתרתי לו, אז אמרת, אתה חייב לכם. היו לי כמה חלומות, את יודעת, במהלך השנים, עשיתי 5 אלבומים מקוריים לכמה. והיו לי כמה חלומות שאמרתי, אני בשלב מסוים של החיים, אקליט, אעשה קאבר לשירים מסוימים שמאוד רציתי. אז עשיתי קאבר לרק על עצמי של רחל, כי תמיד ראיתי את זה בעיני רוחי עם עיבוד של כמו להקת פורינר. את יודעת, נורא אהבתי את הרוק הרך, את הרוק הבסיסי הזה. והשיר של יורם גאון שיצא נדמה לי ב-72 שנקרא רחל, אמרתי יום אחד אני אעשה לו קאבר. אהבתי את הסיפור מאחורי השיר הזה, יש שם סיפור, תכף נשמע אותו. אז יש שם סיפור, ועשיתי שם עיבוד שיחד עם בחור נהדר שאני עובד איתו באולפן ששמו אופר יאיר, עשיתי שם עיבוד מיוחד, והשיר הזה אפילו לא שחררתי אותו עוד לרדיו, תאמיני לי, הוא שוכב אצלי כבר שנה. מעל שנה אפילו, ואני עוד לא... אותו כאן אני עוד לא שחררתי אותו לרדיו, כי אמרתי לעצמי, יגיע הזמן שלו, כאילו, עכשיו את יודעת, עם הגיל אתה מתחיל להיות גם יותר סבלני, אתה אומר, לא, לרוץ אחרי, אז יש לך קצת יותר סבלנות, ואתה אומר, זה גם יגיע הרגע שלו. יום ועוד יום זה שיר שכתב עבורי דני רובס, וחשבתי להוציא את זה באלבום שלי. ואז אמרתי לעצמי, רגע, עכשיו יש פסטיבל זמר, בוא נשלח. שלחתי את זה לפסטיבל, ולשמחתי, השיר היחידי ששלחתי כל השנים, את יודעת, שירים לפסטיבל זמר, לאירוויזיונים וכאלה, אבל זה השיר ממש מצא חן בעיניי שהוא התקבל,
ושרתי אותו בפסטיבל הזמר, הגעתי למקום רביעי לעניות דעתי, אבל הוא שיר שיש לו עדת מעריצים בכל הארץ. אני יודע שמאוד אוהבים את השיר הזה, כולם כותבים לי בפייסבוק על השיר הזה שהוא מאוד מיוחד, וזה דני רובס, תשמעי, דני רובס. גם אנחנו. על דני רובס לא צריך להוסיף מילה. יום ועוד יום. כן. אתם על כל אדומים, מערש יש FM בחסות כל ישראל, לנו הרדיו חינוכי קלטי של מעלה אדומים, המשדר ישר מרכז התקשורת אשר במתנס מעלה אדומים, תובתנו באינטרנט www.koladumim.com, דואר אלקטרוני 106FM, שטרודל koladumim.com, טלפון באולפן 5903165913123, אנחנו בתוכנית החדשה יחסית שלנו, אולפן אורח, ומי שמארחת זאת נחמה ציון, והיום יש לנו את הכבוד לארח כאן את הזמר ראובן ארז והגיטריסט שמלווה אותו. כמה שנים כבר אמרת? 22 שנה. אז אורחים מאוד נכבדים שבאו מרחוק
בעצם לאור הוצאת האלבום שלו, דרך השירים, ובשביל זה אנחנו פה, כדי שתמשיך לספר לנו דרך השירים. מה זאת אומרת? הלוואי והיו עוד הרבה מאוד תחנות כאלה. כן. ודאי. דובל איציק, אני... אני שומע אותך. שומע? ערב טוב לך, חג אורים שמח. אז יש לכם זוגיות מוצלחת 20 שנה, אתה עובד עם... שלא יחשדו בך. אפלטונית, יש לנו חברות מוצלחת. אפלטון, חברות מוצלחת, אבל זוגיות לעשייה וליצירה שלכם, וזה מבורך. זה מבורך, היום אנחנו קצת לקחנו פסק זמן מהחיים, אבל מהחיים של היצירה המשותפת, כי דובל קצת יותר עסוק, הוא גם עושה דברים עכשיו לבד, כמו שציינתי קודם, הוא לקראת אלבום מקורי משלו, שזה מבורך מאוד. אז קצת, את יודעת, כל אחד בתוך העיסוקים שלו, אני גם עשיתי שתי הפקות. עכשיו לאחרונה עשיתי ערב הפקה של אריק איינשטיין, מחווה לאריק איינשטיין, ומופע מהסרטים, שזה השירים הגדולים של הקולנוע הישראלי. אז דובלה יכול לספר על הדברים שהוא עושה, כי הוא עושה עכשיו, הוא... דובלה עוד יגיע אלינו גם לאולפן. מקשים, מקשים חלום. אנחנו לא נוותר לו. אני לא מוותרת לך לפחות. אני אשמח בכלל. הזיכרון שלך. נוגע, לא נוגע. נוגע, לא נוגע. אני מתגעגע, אלוהים מתגעגע. זה שיר שבאותה תקופה שכתב לי דני רובס את יום ועוד יום, אז נוצר קשר גם עם אבי קורן, שהוא איש מקסים, אדם מדהים שאני ממש אוהב אותו. יותר מזה אנחנו לא צריכים. כן, וגם את, הוא כתב את שלווה, גם הוא כתב. הוא כתב כן, והוא יחד עם מילי מרן, מילי מרן הלחינה. מילי מרן, את יודעת מי זאת? שירי לי קינר. היא כתבה את הלחן, ויצא שיר פשוט, שאת יודעת, אנשים אומרים לי, אני מפרסם את השיר בפייסבוק, אנשים אומרים לי, צמרמורות. סלח ביותר, מילי ואבינו קורן. אני מאוד אוהב את השיר הזה, אחד הפייבוריטים שלי, השיר הזה. הזיכרון? הזיכרון שלך. הזיכרון שלך נוגע, לא נוגע. אני מתגעגע, אלוהים מתגעגע. אני זוכר אותך, אני זוכר אותי, וזה מוציא אותי כמעט מדעתי. אני זוכר מילים, אני זוכר שתיקות, את הדקות שבערו בי כדלקות. אני כואב כל יום את כל הצלקות, ואהבה קשה שבא תמיד לבכות. הרגעים הכי קשים זה שוב קורה לי, קולך קורא לי כל הזמן, קולך קורא לי. אני יודע שאם אחריו אבוא אביט ולא אגע כמו אז על הר נבו. אני זוכר מבט, אני זוכר מגע, לילות של חסד, של תוגה וחגיגה. היו שם פחד ותקווה ודאגה, אהבתי הפכה אותי לי משוגע. גם אם יבוא ואם ילך
רגע, לא אמרת לי אם התרגשת מהשיר. מאוד. אני מתרגשת מהכל. תראה, אני אמרתי לך בפתיח של התוכנית שאני כל כך שמחה שאתה בחרת את השירים, כי הבחירה הייתה קשה, ובאמת הייתה לי התלבטות, ואמרתי ש... כולם היו בניי, את יודעת. הם נהדרים כולם, ומקסימים, ונרגשת מודה ומתוודה. פיקוד הרום. פיקוד הרום, כן. פיקוד הרום זה... במחזור של מי היית? אני הייתי במחזור של נתן דטנר, נתן זון. סימה עמיאל, שעשתה את עלובי החיים. מה אני אגיד לך עוד? מי עוד היה? חיים צדוק. היה זמר תקופה של כמה שנים אחרי שהוא השתחרר, ואחרי זה הוא כבר עזב את העניין. זהו, אני הייתי על התפר של... את יודעת, שהפסיקו עם הלהקות. עם רפול, פירוק הלהק. הייתי על התפר, אבל עוד הספקתי לעשות 3 שנים בלהקת פיקוד הרום. עשינו מחזמר שנקרא חיידק במה, לא חיידק במה, זה נקרא פגישת מחזור יותר נכון. אגב, אתה היית גם באבני בי, נכון? כן, אבני. כן, אבני בי זה היה ב-78 עם יזהר כהן, הייתי אחד הרקדנים והזמרים ש... אז אתה גם רוקד. עם אדם. לא, אדם. לא עם אדם? לא, אדם היה עם יזהר כהן בעולה עולה. אוקיי. הרבה מתבלבלים. אני הייתי באבני בי, היה איתי עוד בחור בשם איציק עוקב, עוד 3 בנות, ואיזר, ועשינו פעם ראשונה שישראל זכתה באירוויזיון. עכשיו גילינו שהוא גם רוקד. אני גם רוקד וגם משחק, וגם אני צעד... תזמין אותו לפורים למרחונים של הרדיו, אני מאוד אשמח. כן, אני יכול לבוא לפעמים. תפנה לך את היומן, אנחנו רוצים. אני מאוד אשמח להריח אותך בפורים. אני יודעת, בדרך השירים, אפרופו דרך השירים, אני מספר המון בדיחות ומצחיק את הקהל. מה שיפה כאן, שזה לא חוד גוני פרלה. אני יודע שזה שילוב. כן, אני עושה להם המון המון קטעים של אנשים שם, לא... מה אני אגיד לך? הם מסתכלים עליי ואומרים, אוקיי, הם חושבים שאני אבוא עכשיו וישיר קצת שיר ארץ ישראל, ובזה זה נגמר. כן, יכולים לעבוד. ואז הם שעה וחצי מקבלים, הם מרותקים שעה וחצי, ואני אומר לך את זה עם כל הצניעות, ובאמת... 1600 הצגות זה לא הולך ברגל. זה אומנם זה מתפרס על כמה שנים, אבל זה לא הולך ברגל בכלל, וזה זה הגאווה שלי, זה הבייבי שלי, דרך השירים. תשמעי, דובלה, שיושב פה לידי צנוע, את רואה, הוא צנוע, הוא לא מפריע. אבל הוא יושב פה לידי, והוא שותף במופע הזה, והוא שר, ויש לו קול בריטון, את יודעת, יש לו קול בריטון מאוד מאוד עם נוכחות. והוא שר יחד איתי ביחד. אז יש לך קולות? כן, והוא עושה קולות. כן, יש, את יודעת, יש מין איזשהו קטע שאני מדבר על השירים שהיו פעם. הרי אני בתוך המופע הזה עושה מין משחק כזה של סלומו. סלומו, זאת אומרת, זה אחד שהוא בעצם ממוצא סלוניקאי, והוא בא לקהל ואומר, שלום, אני קוראים אותי סלומו, אני באתי זה, והוא מדבר על הזמנים שהיו פעם, פעם היה אהבה. אבל גם לפרלה יש את זה קצת, אם אתה תשמע. זה לא, והוא, אז אני אומר, פעם היו שירים, ואז הוא מתחיל לשיר את השיר של אלוויס, תן דוגמה קטנה למה שאתה עושה כבר. נגיעה, טעימה, דובה לטעימה קטנה. בקול הענוג שלי. בקול הענוג בריטון, בוא אולי פור. אז אני אומר, לא רק רגע, לא לזה, אני התכוונתי. אני התכוונתי שירים בישראלית. בישראלית. ומין איזה מערכון כזה על זה, על סלומוניקו. איזה שירים,
הוא מתכוון ומה הוא... למה התכוון? אז זה נורא נורא מגוון המופע הזה. יש גם חיקויים של כל מיני זמרים. אריק לוי, אני מחכה אריק לוי, ואבי תולדן, יש לך אפים על המזח כבר. ואריק איינשטיין, אני ואתה, כל מיני כאלה. הוא גם תפס את הפרצוף שלו. זה רדיו, אי אפשר לראות, אבל גדול. ישר. כל מיני ושימי, לא שכחתי כמו. יפה. כל מיני כאלה במופע, ואנשים נשארים קצת ככה, את יודעת, נורא נעניים, באים בסוף, הם מאוד מחמיאים. ואני אומר לך את האמת, זה ממש מחמם לי את הלב. זה נותן את הכוח להמשיך הלאה. כי המקצוע הזה הוא מאוד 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 מתיש במשך השנים. אתה כל הזמן עושה דברים, ועושה, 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 ועושה. אין ספק שזה תובעני, ואתה... תובעני, זאת המילה, תובעני. יש עוד דבר שלמעשה... אתה מתעסק בחומר שבעצם אתה ועוד כמה כמוך, ואני גם יכולה להכניס את עצמי בקטגוריה, מנסים להחזיק עם השיניים את כל הדברים האלה שכבר... תראי, פה צריך, אתה צריך כל הזמן התחדשות, ואתה צריך כל הזמן לעניין, ואתה צריך כל הזמן לראות... לא, אבל פה הפואנטה, פה הפואנטה שבעצם... מה, לשמר את עצמך כל הזמן? לשמר. הוא מביא, כאילו, הוא יכול להתחדש, יכול להיות שהוא יכול להתחדש בכתיבת שירים, בהלחנה של שיר חדש. אבל תכלס, ההופעה שלו זה לשמור על מה שהיה. וזה הרבה יותר קשה ממה שלצאת עם שיר חדש. לגמרי, אני מסכים איתך. וחוץ מזה, התחרות היא איומה, כי... תראי, אני יכול לעשות מופע שלם של שעתיים עם רק חומר מקורי. אל תביני לא נכון. אבל ברגע... שהשירים שלך לא הגיעו לעם, אתה לא יכול לשים על הבמה 20 שירים מקוריים בערך. בוודאי. אתה לא יכול לשים ארבעה, כי אחרי ארבעה יגידו, אוקיי, אבל אנחנו, אלא אם כן אתה מקבל חשיפה לפני זה, נכון. או התקליט שלך נמכר ב-20,000 או 40,000, נכון. ואז אתה יכול להציג את השירים האלה במופע עם להקה, כמו שצריך, בצורה הכי הכי גדולה שאתה יכול. אבל אתה לא יכול בשום אופן לעלות על הבמה לתת יותר משיר שניים או שלושה לכל היותר, זה במקרה שאתה מאוד מצליח, ולרתק את הקהל ולקבל מזה מופעים כמו שאני עושה עם דרך השירים. אז דרך השירים זה מופע שבהחלט יש בו קאברים ונוסטלגי, אבל אני מחובר לזה כי זה בא מהתקופה שלי. אוקיי. אין ספק, אתה יודע, גם כשאתה אומר השירים, אתה לא יכול כל הזמן בצורה מונוטונית, אפילו אני כשהייתי במופע של שלמה ארצי למשל, אז כן עשה את השירים בכל מיני וריאציות ושינה פה ושינה שם. כן, אבל את השיר את מכירה, הוא יכול לעשות את זה. אבל הוא עושה את זה בכל מיני וריאציות, והוא משנה. כן, אבל את מכירה את השירים. את צריכה להכיר את השירים. אז כשאני שר את שורשי, אז כולם אומרים, הוא בטח, מכירים את שורשי, כאילו זה שיר שמבוקר, ידוע וחביב, אז אני מקבל פרגון על זה. או למשל, השיר אור חדש שאנחנו עכשיו נשמע. כן. זה שיר שאני פותח ומסיים איתו את התוכנית. רק על עצמי, רק על עצמי, כי אני לא יודעת, אמרת, אתה חייב להכניס את השיר. רק על עצמי, בשמחה. אוקיי. ותספר לנו אחר כך או עכשיו? רק על עצמי, זה שיר שסיפרתי בהתחלה שהיה לי חלום לעשות כמה קאברים לשירים שגדלתי עליהם. זה אחד השירים, לקחתי את זה למקום שלי, לתחושה שלי, גם בעיבוד, עיבוד של יוג'י גבאי, שישבנו יחד ועשינו את השיר הזה. וזה שיר שיצא לרדיו לדעתי בשנת 2005 או משהו כזה, אם אני לא טועה, או 2000 אפילו. אז בוא נשמע. רק על עצמי. רק על עצמי לספר ידעתי, צר עולמי כעולם נמלה. גם עשאי עמסתי כמוה, רע וכבד מכתפי הדלה. גם את דרכי כדרכה אל צמרת, דרך מחאוב ודרך עמד. יד ענקים צדונה ובוטחת, יד מתבדחת ושמה לעל. כל אורחותיי הליז והדמיע, פחד תמיר מיד ענקים. למה קראתם לי חופי הפלא? למה קצת
עצמי לספר ידעתי צר עולמי כעולם נמלה גם מסעי המסתי כמוה רע וכבד מכתפי הדלה גם את דרכי כדרכה אל צמרת דרך מחאוב ודרך עמל יד ענקים זדונה ובוטחת יד מתבדחת ושמה לעל כל אורחותיי ליז ודמיה פחד תמיר מיד ענקים למה קראתם לי חופי הפלא למה כספתם אורות רחוקים על עצמי לספר ידעתי צר עולמי כעולם נמלה רק על עצמי לספר ידעתי רע וכבד מכתפי הדלה רק על עצמי לספר ידעתי רק על עצמי לספר ידעתי ספק, ואני אומר את זה בעדינות, זו הגרסה הכי יפה ששמעתי. פשוט מקסים, מקסים. תודה, מקסים, תודה, מקסים, תודה, מקסים. תודה רבה. האמת היא שהשיר הזה באמת היה עבורי משהו, משהו מיוחד. כשהקלטתי אותו זה היה לי התרגשות גדולה, וקצת הופתעתי מזה שלא לא כל כך התייחסו לשיר הזה ברדיו. בכל זאת, לקחתי את זה למקום שלי, אבל את יודעת, אנחנו יכולים לדבר על העניין הזה פה כל היום, זה לא, ששעה לא תספיק לנו. אני חושבת מדהים. העיבוד של יוג'י גבאי. אני חושבת שהבעיה פה זה גם... אין שום בעיה, לא בבעיה. הייתה לנו שיחה בחוץ. העניין פה, אני חושבת שהעניין פה זה, לדעתי, אני כאילו, מי אני? אבל כמו שאני חושבת וחוששת ומרגישה, וזה קורה, כאילו אני יכולה להשמיע מיליון שעות שירים ברדיו במשך כל היום, או לא בכל היום, או בשעות מסוימות. לקהל ישראלי, ואני לא אומרת את זה כביקורת בונה או לא בונה, אני אומרת את זה כמו שאני מרגישה, כאילו לא, אני לא פוגעת באף אחד ברגע שאני אומרת את זה, זה מה שאני מרגישה. העניין של השינוי, כאילו זה קצת... למה? אני חושבת שעכשיו במדיה שלנו מאוד אוהבים את השינויים ואת היום, המדים. אבל לא הוציא זה בשנת... 2000. אני מדברת על 14 שנה אחורה. להפך, חיכו ברדיו לשינויים וחידושים. או ברדיו, אני לא מדברת על מי שמשמיע, אלא על מי ששומע. שזה יכול להיות שפשוט בתקופה היא, הקהל לא... אני מאוד מוכנה. תני לי לתקן אותך רגע אחת. לא שידרו את השיר, איך הקהל ידע, מה אם כן או לא, טוב, לא אוהב, לא אוהב. עכשיו אני רוצה באמת שאני גר עכשיו פה בשיחה. אם היו משדרים והקהל לא היה מקבל את זה, הייתי אומר שאולי היה צודק. הבנתי אותך. הייתה לנו שיחה בחוץ, לפני שנכנסנו לאותה, את רוצה לחזור עליה? לא, אני שואלת אם אתה רוצה. אני ילד גדול כבר, אני יכול להגיד הכל היום. אני יכולה להגיד, כפי שאמרתי לכם קודם, שהרדיו הממלכתי אולי איבד אותו, אבל אני חושבת שהקהל הרוויח אותו בגדול. עד רבה, אני רוצה, הקהל הרוויח אותי במופע, אבל הקהל הפסיד אותי באומנות של החומר המקורי.
הוא הפסיד... אתה אמרת שבעצם אתה הרגשת שתרקו לך דלת או שסוג של... אני, תראי, אני שהרבה שנים הרגשתי מתוסכל מזה, למען האמת, אני לא עיצבה את זה בצבעים יפים, אבל זה בסדר גמור, כי אני היום כבר עברתי את השלב הזה, ואני מרגיש שכל העניין הזה כבר אחריי. נכון, זה באיזשהו מקום חורה שלא התייחסו לאומנות שלך ברמה כזאת שאתה יכול להגיע לקהל, והשירים המקוריים שלי לא הגיעו לקהל. היום הם מגיעים דרך היוטיוב ודרך האינטרנט והמדיה, התקשורת, את יודעת, הפרטית, אבל בזמנו שלחתי שירים לרדיו. תשמעי, אני אחד שעשה 5 אלבומים מקוריים, אני כותב, אני מלחין, אני מעבד, ולא יכול להיות שלא פתחו את הדלת, אבל אני, את יודעת, אני כבר לא... אובן אמר לי פעם שכנראה שנגזר עליו לשיר לפני כל אדם... באופן פרטי. בארץ, וככה רק באופן... זה לא נגזר, אני חושבת שאנחנו הרווחנו את זה בגדול, והקהל מרוויח את זה בגדול. אתה אמרת, אבל איזה משפט, שלא צריך קישורים, צריך קשרים. ככה אתה מרגיש? אני בהחלט הרגשתי אז, וגם היום אני חושב שאם אתה לא מחובר לצנרת, אתה לא... אבל זה עצוב, אתה יודע, אני שומרת את זה, וזה מאוד צורם לי. תראי, את הזמנת אותי להופיע אצלך בתוכנית שלך, בלי דעות קדומות. שמעת שיר באינטרנט, אמרת, איזה יופי, אני רוצה את הזמר הזה אצלי ברדיו. חד משמעית. נכון? ככה זה עבד. תשמע, קודם כל, יושבת... את יודעת למה? כי באת בלי דעות קדומות. פיקוד דרום, יש עשייה. שכל כולו, בכל רמה חבריו, זה אומנות ויצירה. את יודעת כמה כמוני יש? את יודעת כמה כמוני יש? וזה עצוב. שעשו תקליטים וכתבו והוציאו. תשמעי, אני שמתי על תקליטים שתי דירות. שתי דירות. שמתי על תקליטים. אז באיזשהו מקום זה חורה לך שאתה שולח לרדיו ולא מתייחסים לחומרים שלך. ואפילו ברדיו, אנשים ידועי שם שלא נזכיר את שמם כרגע, אמרו לי, יכול להיות שאיתך עשינו טעות. כששמעו את החומרים שלי פתאום סוף סוף. ואת יודעת, מה שצריך לקרות, כן, מה שצריך לקרות קורה. אני חושב שדברים בסופו של דבר יגיעו. אני לא מוטרד מזה, אין לי ספק. חוץ מזה, אני מאוד מצליח. אני מופיע. אני חי ממוזיקה. אני מרוויח וחי ומפרנס בית עם מוזיקה. רק ממוזיקה. אז אני יכול להגיד לך שאני מאוד, מאוד שלם עם עצמי. היו תקופות קשות בעניין הזה, ללא ספק, והרגשתי, את יודעת, הרגשתי מין תחושה, איך הגדרת את זה קודם, חוסר פריות, לא פר, תחושה של לא פר, אבל במקצוע הזה אין לו פר. תראי, לא סתם קוראים לזה, נחמה, לא סתם קוראים לזה שואו ביזנס. יש את השואו שאני מאוד אוהב, ויש את הביזנס שאני לא מחובר אליו. פרלה, תקנו אותי אם אני איתו, אני חושבת שזה באמת הפך רק בבית מסחרי, שאתה אומר, וואו, הכישורים כבר נזרקו הצידה, נדחקו לאיזה קרן זווית. כאילו, זה כבר לא מעניין. זה כבר לא מהיום, זה כבר הרבה זמן. זה... תראה, אתה מצליח, ובגדול, בהחלט, עם מסע הופעות כזה, שזה מפחק. אני זה אולי דוגמה של ניצחון הרוח על החומר. הראש שלהם לא התרומם מעל המים, והם... והפסדנו אותם לגמרי, יש המון כישרונות, המון כישרונות. אני חושבת שיש גם את כל העניין הזה, כמו אז שאמרתי שעד שנות 2000 אולי לא היינו או לא היו או לא יודעת מי, לא היו מוכנים לשינוי. היום יש לנו את כל המדיה הזה שאז לא היה קיים, ובעצם היום כל אחד שרוצה הוא מלא קאבר לאינטרנט ושומעים אותו, הוא לא צריך לא חברת הפקות ולא יחצנות. ולא מיקרופון, ולא שום דבר. יש בזה גם מינוס. שנייה, אתה מקבל מיליון צפיות ביוטיוב, ואתה ישר הולך לפלייליסט של הרדיו, בלי שום יחצנות, כי אם באמת רואים ששומעים את הבן אדם, או את האישה, או את הגבר, ששרים את זה, ומקבלים מיליון צפיות, כן? לא ישמעו את השיר אפילו. הם יגנבו, לא יגנבו, הם יחטפו את השיר וישמיעו, אפילו לא לשמוע אותו. הם יראו את המספר הזה, מיליון צפיות, אוקיי? שזה גם לא, זה גם לא... לא, אני נותן מספר, אבל אני אומרת, מה שאני אומרת שבעצם, כשדיברת על הכישרונות, שכל כך הרבה איבדנו, או הפסדנו, או פספסנו... יש פה איזה סופר, בהחלט. לא, לא, אני לא מרגיש ככה. אתה מפספס פה משהו. תראי, הדבר היחידי שהתפספס פה, זה העובדה שהקהל הרחב
לא זכה לשמוע מעל גלי האתר בתחנות הרדיו הממלכתיות, שזה חובתם לתת במה לאומנים שנולדו פה ויוצרים פה ויצרו פה, לא זכה לשמוע את החומרים המקוריים שלהם, והרבה חומרים מקוריים נזרקים לפח. ולא רק את הדברים שאני עשיתי. אתה חושב שגם היום? אני חושב שהיום יותר מתמיד. בגלל מה שאמרתי עכשיו, שלמעשה... לגמרי, היום יותר מתמיד. היום יותר מתמיד, תגידי לי, איזה שירים אחרונים שמעת באחרונה שיצאו החוצה? פעם היה פסטיבל זמר. פסטיבל ישראלי, מזרחי, חסידי, שירי ילדים, שירי משוררים. יש לך היום שירי משוררים? כמעט שלא. איזה שירים? איזה שירים יש היום? כמעט שלא. הכל מסחרי ופסטיגלים. אני הייתי ילדה, גידלתי עליה גולדברג ועל... לגמרי, לגמרי. עין הלל, סשה ארגוב, את יודעת, אני רוצה להגיד לך שאנשים מפסידים המון בגלל הדברים האלה. המון הם מפסידים בגלל הדברים האלה. תסתכלי מה זכה ב-The Voice. עולה לי, עולה לי, יורד לי, יורד לי. נו מה? נו תגידי לי את, מה את אומרת על השיר הזה? אני אגיד לך, האמת היא, זה צורם לי. זה מאוד צורם לי, כי אני רואה את התוכן, זה הכל... מסחרי, זה הכל ביזנס, אין לך שום נגיעה ב, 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 ברמה התרבותית. אבל אתן, המלל כבר לא משחק פה תפקיד. אבל אתן בנות היום אחרי המיקרופון ובכוחכם לשנות את העניין. אנחנו מנסה, אני לפחות מנסה. אני באומן אורח, מנסה לשנות כמה שיותר ופרל לדבר. מנסה כמה שזה, יש לנו הרבה תוכניות שהן ברמה די גבוהה ומרחינים המון אנשים. גם זמרים חדשים ומלחינים חדשים ומחברים חדשים שבעצם דווקא באים לפריפריה, דווקא באים לפריפריה, והם מפה למעלה, ושמיים עם הגבול. אבל הם התחילו פה. אולי בגלל שהם לא מצליחים להגיע למגיע. לא, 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 לא. היום כל זמר, גם אלה ששמה, הם ניזונים מהפריפריה. אל תשאל אותי למה. אבל היום, המקום הזה, זה מקום ל... קרקע פוריה. כן. מאוד, מאוד. ואור חדש, קודם כל, ואם באור עסקינן, אנחנו בכלל גרים. תכננו, אחר 14 שירים, תסתכלי, אנחנו לא מצליחים, אנחנו צריכים להספיק גם את... גם שאתה שיחה כל כך מעניינת, וצריך כמה שעות טובות. תשמעי, אני חייב לציין את חבר טוב שלי, שהלך לעולמו לפני שנה, גם בגלל הנושא שדיברנו עכשיו. שי דקל, זמר, יוצר במדינת ישראל, שנים, שר, מופיע, הוציא... עשרות שירים, תקשיבי, כל שיר שמוצאים לרדיו זה ילד שלך, זה בייבי, אתה תולה בו תקוות, מסתכל עליו, כן. הוא מוציא לרדיו, ואת יודעת, משמיעים פעם אחת, פעמיים, וזה זה נגמר, ושם זה נגמר, וככה שיר הולך לאיבוד, ועוד שיר הולך לאיבוד. עכשיו, מי קובע מה טוב או מה לא טוב? הקהל. אבל הקהל, כן. אם הוא לא מקשיב, אם הוא לא שומע את השירים ואת החומרים, אז הוא לא יכול לקבוע. אז אני אומר ככה, הוא כתב לי בחמש שנים האחרונות, הוא כתב לי שלושה דברים, אחד מהם עשינו דואט שנקרא אדמתי, והוא כתב לי שיר שנקרא לא יותר משיר, ואת מדורת השבט, וחשוב לי היה לציין אותו, כי עוד אותו שנה למותו. אור חדש. אור חדש זה שיר שאנחנו פותחים איתו את המופע דרך השירים. את השיר הזה כתבתי עם דוב אלי. אולי דוב אלי יספר קצת על השיר הזה, מה אתה אומר דוב אלי? תספר לנו על השיר. מאז שהתחלנו ככה, ראובן פעם בא והסתכל על היומן שירים שלי, והוא אמר, תשמע, יש פה דברים עצובים, אתה כותב כבד, אתה כותב... אז אני בהחלט הסתכלתי על כמה דברים ואמרתי, אתה יודע מה, יכול להיות שכן, אבל איך זה ואיך זה? אז הוא אומר לי, או, יש פה משהו ויש פה משהו. ואז הוא התחיל לגלות והתחלנו לשבת יחד, והייתה לנו תקופה של כמה שנים שישבנו והיינו ממש... ישבנו לכתוב ביחד, ואת יודעת, ואני רואה שיר שהוא כתב, אז המילים מתחילות ככה, ישנם ימים... ישנן לילות שניטעות בך תקוות, ישנן ימים בהם שוקעים בחלומות, ישנן תקופות שונות של שקט ושלווה, יש לפעמים בך אוחזת אשליה. אמרתי לו, נו, אבל איפה האופטימיות? דוב, איפה האופטימיות פה? ואז הלכתי עם זה הביתה ונורא אהבתי את הטקסט.
אהבתי, הלכתי עם זה הביתה, ואמרתי, חייב להיות פה, אבל רגע אופטימיות. ואז התחלתי לכתוב, אמרתי, עוד מעט, אבל תיפתח הדלת, ויעלמו העננים, תעלי השמש ואור חדש. ויצא לנו שלגר. את לא מבינה, רוקדים את זה בכל העולם, בריקודי המשיר הזה להיט כבר. יפה. מעל 10 שנים. בואו נשמע את השיר. בואו נשמע. אוקיי, בואו נשמע. כן, לפעמים המוזיקה, אתה יודע, יותר מ-1,000 מילים. כתבתי עם דובל את המילים, והלחן הוא שלי, אז... בואו נאזין. והלחן בעיבוד. ישנם לילות שניטעות בך תקוות, ישנם ימים בהם שוקעים בחלומות, ישנן תקופות שונות של שקט ושלווה, יש לפעמים בך אוחזת אשליה. כמו כל אדם אתה נתון להיסוסים, וכמו כולם אתה מלא געגועים. ימים עוברים והלילות בלי מנוחה, בלי כל סיבה יש הרגשה קצת מתוחה. עוד מעט תיפתח הדלת, ייעלמו העננים. עוד מעט תעלה השמש, אור חדש לך יאיר פנים. אתה בטוח ומרים שוב את ראשך, נכון לרגע בו תגיע שעתך. וכשהלילה מתקרב אתה נכנע, ומחדש תולה תקוות ביום הבא. תיפתח הדלת, ייעלמו העננים. עוד מעט תעלה השמש, אור חדש לך יאיר פנים. ששפם בחסות כל ישראל, www.kolaadomim.com, זה הכתובת שלנו באינטרנט, אפשר למצוא אותנו גם בפייסבוק. על הפיקוח הטכני פרלה בובליק, אנוכי נחמה ציון, ואנחנו באולפן אורח, רוצים להודות לך, ראובן, שהגעת אלינו. אני מודה לכם. ועונג לנו. צריך הרבה שעות כדי לשמוע על מפעל החיים ועל היצירה הנפלאה. כן, יש עוד המון שירים, המון שירים, אבל אני חושב שיהיה נחמד אם נסיים דווקא עם שיר, שיר אחרון שהקלטתי. קאבר לשיר של יורם גאון משנת 70 או משהו, שתמיד היה לי מול העיניים לעשות אותו, ועוד אפילו לא שחררתי אותו לרדיו. אני חושב שזו השמעה ראשונה ובכורה ברדיו. כבוד. תודה ותודה גם לדוב ולאיציק. אתה זוכר שאתה צריך להגיע אליי. אני זוכר, אני ברגע שאני מוציא את הדיסק שלי, אני מגיע לפה. אנחנו מאוד נשמח שתבוא להרים פה הופעה שלכם. הרבה אור ושמחה. מאוד נשמח שתבוא. תודה רבה לכם וחג שמח. תודה רבה וחנוכה שמח. ופרלה, תודה רבה לך, יקירתי. תודה לכם, ובוא נשמע. אם
אם זה קיץ או זה גשם, בכל יום שני בערב היא עוברת את הגשר, ולחיה כמו אש בוערת. מביטה סביבה חושדת וניגשת אל הדלת, ובידה אשר רועדת היא לוחצת ומצלצלת. וההוא לא ממהר, הוא רק לאט לאט פותח, ולאט לאט שובר הוא את ליבה כמו רוצח. רחל, רחל שלי, רחל שלי. ובפנים כמו בעל בית בחלוק אדום שופע, על ספה מצבע זית הוא נשכב ומסתרע, ואומר לה קחי לך וויסקי ושקדים הוא למציע, ומנגן לה את סטרווינסקי בתקליט שרק הגיע. וידו המתעקשת להלך בין כפתוריה כבר עוברת וחורשת את העמק בין שדיה. רחל, רחל שלי, רחל שלי. מנדב חצי פיג'מה לגופה מתמתח, לגופה אשר כמו פרח התלבלב מול ים הקיץ, כשאני צעיר ופרה התחננתי על ברכיים. אך ההוא נושק שפתיה של אהבה נידונו, ובלטפוס שערותיה כבר מציץ אל השעון. רחל, רחל שלי, רחל שלי. והחוצה היא חומקת, מסורקת, מטופחת ושבעה ומנושקת, ופתאום היא מתכווצת, מביטה סביבה עובדת, ובבכי גדול פורצת כמו ילדה קטנה נפחדת. זה פשוט לגשת ולומר כי אהבתי, ולקפוץ מעל הגשר. רחל, רחל שלי,
שלי